לשופט מצא. ברכות לשופט. ועכשיו הרב אריק אשרמן, נשיא ארגון שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, ואנחנו לכם, הקשר בין יהדות לחירות, אתכם מעסיק כל השנה, לא רק פסח. אתם נאבקים עכשיו בבגץ על זכות של פלסטינים בשטחים להשפיע על הבנייה והתכנון ביישוביהם. במה מדובר? בשבוע הבא, ב-12 בחודש, יהיה דיון שני בבגץ שלנו להחזיר סמכויות תכנון לידיים פלסטיניות עבור הכפרים שלהם. תכנון שנשלה מהם ב-1971, שקיבלו הוועדות המקומיות מחוזיות. וכאן יש פשוט מין קאץ' 22, שאנשים, לעומת ישראלים שגרים מעבר לקו ירוק, ששם כמו שצריך, יש ועדות, הם משתתפים בכל התכנון כמו שבכל עולם. כשדובר על פלסטינים, זו ועדה של המדינה האזרחי, צבאי, ואין להם נגיעה או יכולת להשפיע על איך מתכננים את הכפרים שלהם. וזה... אם הולכים למשל, מחליטים פתאום לבנות איזה עובד שחקים באמצע כפר פלסטיני, התושבים של אותו כפר אין בכלל אמירה אם הדבר הזה יוקם או לא יוקם. כן, בדרך כלל זה הפוך, שאין להם זכות לבנות שום דבר, ומה שקורה, שאנשים נאלצים לבנות ללא היתר, ואז באים ועושים את זה בבית. ובאופן אישית, שראיתי יותר מדי פעמים, אני לא הייתי מאחל לאויב הכי מר שלי להיות נוכח כשילד חוזר מבית ספר ורואה שכבר אין לו בית. זה דבר שעד סוף חיי אני לא יכול לשכוח. ובוא נבהיר, לא מדובר פה על הריסה, על רקע של פיגועי טרור, שזה גם כמובן מאוד מפוקפק ושנוי במחלוקת מוסרית, אלא כמו שאמרת, כביכול או לא כביכול, משיקולי תכנון או שלא, זה נבנה בלי רישיון, ואתה בעצם אומר שכמעט לא נותנים רישיון. דובר על מצבים שאף אחד לא חולק על בעלות הקרקע, כאשר אין טעם של ביטחון, זה לא עניין שזה קובע איזשהו הסדרים מדיניים עתידיים, זה רק בכי קרבתו, כל תרחיש שיכול להיות מדיני. אנשים יש צריך להיות זכות קניין וזכות לקורת גג. עכשיו, אני יכול כמובן לצטט את כל המקורות שהבאנו בבגץ מהחוק הבינלאומי הישראלי, יש לנו חוות דעת. הלכתם למקרה מסוים של כפר מסוים? עכשיו, מצוין. הכפר שהותר יחד איתנו, יש עוד שרוצים לתרור, אבל זה השוכן הזה כפר דירת. עכשיו, כאשר בדיון לפני שנה, שוטי בגץ אמרו שהם מאוד לא רוצים להכריח את המדינה, אם כי השופט הנדל אמר שהפתרון שלנו היא לא, אין שום בעיה עם המדינה תסכים, אבל גם הפיעו למדינה שאין, שלא נוח להם. ההפליה ברורה, הטרגדיה, והם דרשו מהמדינה לבוא עם איזה פתרון, נתנו להם איזה 90 יום, אחרי לצערנו, שגם התעטו שאין כוונה לדחוף אותם יותר מדי, הם יציעו שיהיה התייעצות. שוב, בלי איזושהי חובה לכבד את ההתייעצות. בדירת למשל הייתה התייעצות. כלומר שהם בעצם אמרו שהתייעצו עם התושבים, אבל יכולים להתעלם מדעתם. יש להם תוכנית מ-95, אז היו 140 בתים, הם שמו חצי מהם בתוך התוכנית. עכשיו על חשבונם הם הביאו תוכנית חדשה. כי יש כבר יותר בתים, יש להם בבעלותם 15 דונם, הם הוצאו על 1,700 דונם. המנהל לא הסכים, אמרו אולי 700 ומשהו כזה, גם זה לא עשו. ופשוט זה כל עוד שכל הכוח להחליט בסוף השבוע, ובידי הם שום צדק יכול, ועל זה אני רוצה לחזור בסוף השבוע ליהדות, ערכי היהדות. הרב שמשון רפאל הרש, בין מייסדי האורתודוקסיה במאה ה-19, הוא אמר כמה דברים. קודם כל הוא אמר שאסור לתת אלה שכל הכוח בידיהם לקבוע את החוקים. הוא אומר, אם עושים את זה, גם אם יש כוונות טובות, גובלת עם פשע, זה המילים שלו, תמיד זה ייגמר רע. דבר שני שהוא אומר, וזה באמת מחזיר לנו לפסח, הוא אומר, כל אסונכם במצרים היה זה שהייתם גרים שם. בתור שכאלה
לא הייתם זכאים לפי השקפת עולמים לאדמה, למולדת, לקיום, ומטר היה לעשות בכם ככל העולה הרוחם. בתור גרים הייתם משוללי זכויות במצרים, וזה היה שורש העבדות והעינוי שהוטלו עליכם. על כך היזהרו, הוא אומר, וזה לשון האזהרה, וזה הוא אומר במאה ה-19 לפני הרצל, הוא אומר, פן תעמידו את זכויות אדם במדינתכם על יסוד אחר מאשר האנושיות, התורה שהיא שוכנת בלב של כל אדם ושאר הוא אדם. זה רוח הפסח. לפני הציונות, לפני הרצל אתה אומר. הוא אומר, אם לא עושים את זה, זה שורש לתועבת מצרים. תודה רבה לך, ואנחנו מסיימים עד כאן. תודה לפרופסור אביעד הכהן, לעורך דין רענן גיל.